היי חברים, אני ורד בקסי לוי מהמרכז הישראלי למייצגים ודיילות. אני לקוחה של סקסס כבר המון שנים, עברתי פה המון קורסים. אחד מהקורסים שעכשיו סיימתי זה קורס יסודות החברה. למדתי בהברד קולג'. רציתי להשיג מהקורס הזה של יסודות החברה בעצם מבנה נכון של איך מתנהל ארגון טוב, ארגון מוצלח. למדתי המון מהקורס הזה. אתה לומד בעצם על כל המחלקות, על כל התפקידים שבכל מחלקה. למדתי איך לא לעשות עבודות כפולות, איך לגרום לכך שדברים יתבצעו ברמה כזאת שאני לא אצטרך בעצמי להחליף תפקיד, אלא שפשוט הדברים יתבצעו בצורה טובה. אני מאוד מודה, ממשיכה הלאה לקורס הבא, יסודות החברה מספר 2, וכל זה בהמשך לתוכנית עסקית שאני בעצם אמורה לסיים כיועצת עסקית בסופו של דבר. אז אני שמחה שאני לומדת כאן המון, ומצליחה להגיע ולהתמיד, גם לעבוד, גם להיות אימא, וגם לבוא ללמוד. ואני ממליצה לכולם, זה באמת חשוב לקחת רגע לעצמנו ולהצליח בדברים שאנחנו טובים בהם ורוצים לשאוף להצליח יותר. אז תודה, אני הייתי ורד בקסי לוי מהמרכז הישראלי למייצגים ודיילות.